עד לחלון נסעתי חרש של קולי, מה שלומך בחדר שבו אין עוד איש מלבדי. הבוקר בשנית מבול מריע בחוזקה, טיק טוק סובב נא את הבורג עבורי במהרה. מוציא סחורה באנימה האהובה, מה שלומך? גיניתי במעט הרי כה אהודה. ראשון אין זמן כעת להבין כי עליי להיכונן מהר. אבכה אולי כך אוכל למחוק כי עד שפלתי מותי וכבר בסדר שיהיה רגילה לומר מילים שלא חוזרות מחשבתי לאו הנוח טוב. קשה לומר שיש לי ציפיות ממי שהיא קשה זאת לומר, אני עצמי לא מצפה ממני לדבר, אבל מה הייתה כוונתו אני עוד תוהה. המילים מחליטות, עקרוני הן מגיעות לבסוף הן הופכות לשקר מטופש. גם אני פה בכל יום מסתדת מילותיי לשווא. אין מוצא, אין מנוס, מה אעשה עכשיו? ומדוע שבלבך תסתירי, אם זהו פחד מלגלות פשוט תגידי. אין עוד קשר שתרצה לראות כעת אמרי, האם את בטוחה ספרי? בים הגור של חוסר ודאות אני שוקעתי, הכאב כל כך גדול להפסיק נשימתי. את ידי קולי לשמוע אני לא רוצה מתוך חלשה. מנסחת בראשי מילים כנות ומתחזקת, מיד כשתופיע גל שמעופלת טוב. המציא תירוץ ואל תר לי הפסקה קלה. כן כן בטח מניתי נזול טוב, לעצמי כך אמרתי חרש לפחות אני מבינה לכם אין צורך שתדאג. תהיו חושים אומללות נושר בשלל תחפושות, השחר בא יום חדש מוחץ זאת ברישות. שוב יש לך חיוך, זאת דרכי לנסות לחיות, וגם בעיקר ביכולתי אז שכחנו לצפות. מדוע אתה תמיד כל כך אמרי, את לא נואשת לחיבה אם כן ספרי לי, מי האדם שמידך הרבה תגידי לי, כבר החלם ספרי לי. אם חיינו הם פשוט כרטיס של עבודה, מתי שבסיום שלי נקבע, מי הוא אותו אדם אשר משכורת לא ישלם על זמן חיים שלם. תודה רבה רציתי זאת להגיד, תודה כן ברצוני תודה רבה להגיד, תודה ולו להזדמנות אחת קטנטנה. כשרבבי בוכה זועק חלוש של השמיים לעזרה רק רוצה לומר תודה לך. ומדוע שבלבך תסתירי, אם את רוצה בעזרתי פשוט אמרי לי, אני אף פעם לא אצחק זו הבטחתי אז אולי פשוט תגידי לי. שפיך מותר סגור כיצד אוכל לדעת את רצונך, ולהתעקס למה דרוש לקרוא את מחשבתך. האמת